ואני רק מחכה לאוסי. דובי, עשית כן. גם לי קפה? כן, אז בואי. יופי, אני יכול לשפוך על המסך, תזקקי. לא, לא, בואי. בסדר, אבל בסדר. איפה אוסי? תשאלו את אוסי, איפה היא? היא לא פה. כן. להתקשר אליה? הוא יכול להתקשר אליה? כן, תודה. שר. אנחנו ממשיכים עם דובי, וכמו שאתם מכירים אותו, הוא מלא כרימון. נכון. רגע, מישהו התקשרה לאוסי? אני לא, לא מנסה. יודעת. את מנסה, אוקיי. תודה רותי. היא עלתה? לא. לא. לא, לא. דובי היא מלא גם לא הייתה קרימון. איתנו כל הזמן הזה, היא דיברה בטלפון. כן. דובי מלא כרימון וגם אוהב לתת הרבה. זה לא, נכון, הוא לא לגמרי, רק אוגר, הוא לא רק אוגר, הוא גם מחלק, לגמרי, לגמרי. כן. וזה יפה. אנחנו קבענו משהו, פגישה, פתאום מה שאסתי אמרה, קבענו משהו בחולון? קבענו, קבענו, אבל יש לי לדעתי, בעיה עם התאריך. ב-16 בספטמבר קבענו, אני לא זוכרת כבר, תכף אני אסתכל ביומן. לא, 16... לא, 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 אולי לא, אולי לא. תני, אני אסתכל היא ביומן. לא עונה. היא לא עונה? תכתבו לא. בבקשה. האמת שזה לא רשום לי, לא יכול להיות שקבענו ב-16. ב-16 בספטמבר כתוב לי. לי לא, לי לא. אני לא אוכל לבוא. רגע, גם לי לא נסתכל, כתוב. אנחנו נסתכל. אז נקבע תאריך אחר, כי גם לי זה לא רגע, נוח. רגע, רגע, בוא נסתכל. שנייה. אבל לא כתוב לי גם תאריך אחר. לא, גם לא, לי קבענו לא. סופית? זה גם לא טוב, דובי לא יהיה, הוא בעכו, אז אי אפשר. אז אין לי תאריך. אז באוקטובר, רגע, בואו אנחנו נעביר לאוקטובר, קבענו אחרי משהו לא, לא סוכות. שנקבע. יודעת. לא יודעת, אז נעשה אוקטובר אחרי החגים. אוקטובר אחרי החגים, אז כן. ואפשר רגע, ב-15 באוקטובר, זה נוח נורית, לכם? יום את רביעי. הפעם הבאה אנחנו נפגשים ב-21, נכון? אמרנו אנחנו אחד נפגשים לשבועיים ביום בשבוע ראשון? הבא, אני לא יכולה לפני ראש השנה. ב-21 את לא נכון. יכולה. לא, אוקיי. אפשר להיפגש אולי חלק. אני לא יכולה, אני... לא, להיפגש בזום את יכולה? מה? להיפגש בזום את יכולה? לא, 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 לא. גם לא? אני לא יכולה, אני צריכה להכין את ערב חג. אני לא מסוגלת לעשות את זה ביום וחצי. אני צריכה את הרצף. אני אה, מצטערת. אין בעיה. אה, ב... ב... אז בואו נעשה ב-5 שמונה? באוקטובר. ב-28 בספטמבר? לא, אני לא יכולה. את לא יכולה. אז בחמישה באוקטובר? 5 רגע, רגע. באוקטובר בסדר. 5 באוקטובר כולם יכולים? כן. לא שומעת. 5 5 באוקטובר. באוקטובר כולם יכולים? 5 באוקטובר? כן. זה גם כן. ערב חג. בסדר. בינתיים כן, זה 5 זה לא לאוקטובר. ערב חג, זה לפני סוכות. זה ערב חג. ערב אוסי, חג, למה זה לא ערב רואים אותך? למה לא רואים אותי? תמונה שלך? לא יודעת. אוסי. פתחתי. אוי, זהו, עכשיו בסדר. אז מה, 5 אז אנחנו לא לא, זה ניפגש? ממש... כתובה אצלי, בשעה אני לא יודעת, 2? אני מקווה שזה לא יהיה אצלי. אני צריך ללכת. טוב, אני לא זה יודעת, לא לפני בטוחה שאני צריכה סוכות. לדבר אחרי, כי אני זאת המון זמן גם. אסתי, את אמרת על התאריך... אז, אין קודם. אתם לא יכולים ספטמבר? מה לא, קורה? נראה רותי לא שלא. יכולה. טוב, תקשיבו, טוב, נורא לחוץ, וגם אני לא בטוחה שאני אוכל אני אחר כך צריך ללכת. להמשיך. אז טוב, אנחנו נעשה את הדברים. 5 באוקטובר זה בסדר? מה זה? 5 באוקטובר לא, בסדר? זה סוכות, ערב סוכות. לא, זה לא ערב סוכות. זה ערב זה- ערב ערב. סוכות זה יום שני, זה יום ראשון. אם אתם יכולים, טוב, טוב, אני יכולה בינתיים. נקבע וזהו, כי אין כן, תאריך. אני גם כן. כן, אז בסדר. נקבע. 5 זה בסדר, לפני סוכות נעשה משהו לסוכות. נחשוב על איזה צילום סוכות לסוכות. אני לא בבית, אני לא יכולה.
נו, בסוכות אני נוסעת לטיול בר מצווה עם הנכדים. בסדר, זה אבל לפני. זה יום לא, זה לפני לפני. סוכות, אסתי. יומיים חמישי זה לפני. יום לפני שאני נוסעת, זה בסדר. אוקיי, 5 באוקטובר זה בסדר בינתיים? כן, בשעה בינתיים. שתיים. בשעה 2. יופי. קבענו. רגע, אז איזה נושא לוקחים? בואי, אולי ניקח נושא רגע, דובי מאוד. רוצה, רגע. חבר'ה, אני צריך ללכת. דובי צריך ללכת ולחוץ, בוא נראה את הדברים אוקיי, שלו, ואחר כך, אם יהיה זמן נדבר, ואם לא, אז נתקשף. אוקיי. טוב, יאללה. יאללה, זה דובי, דובי מתחיל, כן. דובי. אני מתחיל עם רשתות בחנויות. זה עברתי על יד חנויות צעצועים למיניהם, חנויות של מזון, כל מיני דברים כאלה. אז קודם כל ראיתי את הרשתות האלה. יפה. רגע, אני צריכה להקליט. אם רוצים שאני אקליט. מקליט, אז רק שנייה אחת. שנייה, אני מקליטה. אה, למה זה לא הולך? אה, לא מצליחה. מור. לא, זה מקליט. יאללה. אוקיי. אוקיי, הבא בתור. טוב, אז דיברנו על רשתות של חנויות צעצועים. צעצועים, משחקים, חנות של כלי בית, כל מיני כאלה דברים. כן, כל בוקר. רשתות. עכשיו רשת של מגרש כדורגל, של מגרש של סל. זה יפה, כי זה רשת מאחורי רשת, זה נורא יפה. הצילום הימני כן. כן. ממש יפה, גם האלכסון שצילמת, כן, תראו איך זה בכוונה. יוצר תמונה מעניינת. נכון. עכשיו זה כיסא רשת שיש אצל הבת שלי בבית. מצד שני סתם רשת, איזה רשת גרועה שראיתי בגדר. על יד גן לאורך הרחוב. עוד רשת. וזה רשת אחת זה של שולחן פינג-פונג. פינג פונג, ורשת שנייה זה של אקווריום. יפה מאוד. אצלי זה רשת לתוכים של של האקווריום. התוכים זה רשת יותר גדולה קצת. ופה יש רשת של מגרש טניס, ולידו יש הנכד שלי שנפל ברשת. זה מקפצה. קפץ ברשת. לא, זה נורא יפה שאתה אומר נפל ברשת, בעצם אנחנו אומרים הרבה פעמים שהוא נפל ברשת של הבחורה. אז הסתכלתי. הטרמפולינה תחומה על ידי רשת. כן. אז אמרתי, הוא נפל ברשת. לא, זה נורא יפה. נכון, אומרים שהוא נפל ברשת על בחור של בחורה שתפסה אותו כאילו. גם, כן. אז הסתכלתי לראות אם הבחור הזה גם נפל כבר ברשת, אבל הוא נראה לי עוד לא, צעיר. ב9. קצת קשה. עוד לא. הוא נפל ברשת התקשורת, אולי. כן. לא, נקווה שלא. זה מאוורר. זה הרשת של המאוורר. כן. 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 זה מאוורר. אז גם בזה אפשר לאוורר לנו את הקיץ דרך הרשת. בהחלט. עכשיו זה חנויות שמוכרים כל מיני רשתות. אז צילמתי את הרשתות האלה בכל מיני מקומות. דובי, לא שואלים אותך מה אתה מצלם בחנויות, שאתה אולי מרגל, לא יודע. מרגל, כן. מה שנקרא מתחרה שמצלם את בינתיים לא שאלו אותי. בעוד שתי תמונות הבאות שאלו אותי, אז תראו מה זה. זה ממש... עכשיו זה רשת בתי כליאה, רשת של גרעינים, כתוב שם רשת בתי כליאה, ומצד שני יש כאן
תחנת כוח לא רחוקה של חדרה, שממנו יוצאות כל רשתות החשמל, יא, ערימות כן, עמודים של הרשת. כן, זה יפה. יפה, רעיון נורא יפה. עכשיו דבר שמצא חן בעיניי זה התמונה הבאה, זה הרשת פנים. יפה. בור דובי, משפט. הראש שלך זה להיכנס אליו ולעשות מחקר על הראש. וגם תראי את האלף בית עם הרשת בסוף. כן. זה מה ש... איזה רעיון. כן. אני פשוט מחקתי את הצבע מסביב לאותיות א' ורשת. יפה אה, מאוד. היה לוח של כל האלף בית. יואו, אז עם באמת, תוכנת דובי, פוטו, דובי, אתה צריך ללכת לאיזה חוקר מוח שיעשה יפה לך מאוד. MRI במוח, מה יש שם? אז זהו, אז זה החבר שאמרתי יש לו, שם יצירתיות, הרבה יצירתיות. וזה חבר מאוד. שביקשתי ממנו לעשות ארשת פנים. זה נהדר, פשוט נהדר. זהו, ועכשיו מופיע, זה טכנאי. טכנאי רשת, מהמם. זה על המכונית, וזה הרשת של אוספים את הקרטונים וניירות, כן. זה גם כן רשת. עכשיו, לא, לפני. סליחה. טוב, זה כבר גם כן מישהו הראה, אה, רותי. רותי הראתה כן. גם כן, אז ראיתי את הפרסומת של רשת ב', ועכשיו יש פה ניב רשת. אה, יפה. נברשת, וצילמתי גם נברשת שעשויה מרשת. כן. יפה מאוד. ותדעו לכם שמי שקונה את השנייה זה בשקל אחד. רגע. טוב, זה רשת של קוטל יתוש. יתושים. כן, קוטל יתושים. כן. וכן, לצערנו גם קוטל פרפרים. כן? אוקיי. כן, שזה לא כל כך סימפטי. עכשיו פה זה רשת אחת של עכביש, שהוא אהה, צד ברשת, ובצד שני זה רשתות מסביב לפירות על העצים כדי שהציפורים לא ינקרו את הפרי. יפה. כן. ועכשיו זה על ידינו בונים בית, אז יש מלא רשתות זרוקות שם בחצר של של ברזלים. בניין, רשת בניין. כן. ואחר כך עכשיו יש רשת קטנה שבעברית קוראים לה רשתית. יואו, וואו, זה החלק האחורי של העין שקולט את התמונה. כן, זה מרתק, מרתק, וואו. מרתק שזה אותו שם. כן, בעצם כמו כל הרשתות במוח, וואו, זה ממש, זו רשת קטנה, רשתית. יפה מאוד. כן, וקצת שלטים. זה רשת של דלת למרפסת. גם של חלון. זה חלק מרשת של דלת של מרפסת אצל זה, בבית של זה שצילמתי את הרשת פנים שלו. וכאן זה רשת מסביב לחממה, כן. ותכף אני אסביר לכם למה התמונה הבאה היא התמונה האחרונה שלי, על רשתות, כי חיפשתי בגדר את הרשת ולא מצאתי אותה. אין רשת. זו תמונה של אין רשת, אה? אמרתי אין רשת, מה לעשות? נגמר הצילום על רשתות. יפה מאוד. אבל זה כן מזכיר את הרשת שרותי צילמה על השיש, כאילו, Hmm. שאין שם רשת. האבנים. נכון, כן, אבל מעל זה, מה לעשות? חיפשתי רשת, לא מצאתי את הרשת, אז אמרתי, טוב, נגמרו הצילומים על רשתות. רות סוף, כמו שאומרים. כן. עכשיו נעבור לכמה צילומים, לי אין הרבה, אבל על קהילה.
זאת קהילה שאנחנו נמצאים בה, איפה שאנחנו נמצאים בחוג ריקוד וחוג פינג פונג. אז יש שם כל החבר'ה שגם משחקים פינג פונג וגם באים לכל מיני דברים, גם משחקים כל מיני רמי קוב, רמי קוב וכל מיני כאלה דברים. זה פשוט במועדון קהילתי. נורית מסר דש לאורי מתתיהו? לא ראיתי אותו. הוא לא הגיע יותר, זהו. הפסיק לבוא. אם אני אראה אותו אני אגיד, כן, בטח. תודה. טוב, כמה שלטים על קהילה. חוץ מהשלט לא ראיתי פה שום גינה אגב. אולי מתכננים. גינה קהילתית צריך לתכנן. חיפשתי את הגינה, זה אפשר, קודם חיפשתי את הרשת. העיקר יש שלט. חיפשת את הקהילה. כן. עכשיו, זה המקום שבו עושים את כל החוגים, וזה בשכונה, שנהפוך בניין לבית שיהיה לכולנו. מאוד יפה, איזה רעיון. והרחוב לשכונה וקהל לקהילה. יפה. חזון. יפה. עכשיו, זה באותו בניין אבל בחוץ. מקהל לקהילה. יפה מאוד. עכשיו עוד שלט על קהילה. ברוכים הבאים לאליכין, קהילה שהיא בית. זה מקום, זה יישוב. יישוב ליד פרדס חנה, לא רחוק. עכשיו, הבן שלי מופיע בלהקה בקיבוץ. זה בחג שבועות במשמרות. קיבוץ זו קהילה. משמרות בהחלט קהילה. בהחלט קהילה. נכון. מה זה, נשרף משהו? קיז. אני מריחה שנשרף משהו. אוסי, חשבתי, איך את יודעת מה קורה אצלי בבית שנשרף הפשטידה? איך את מריחה? אני מריחה את הריח. זהו, דובי נותן לי את הקפה, את מריחה את השריפה. הפכנו להיות ושולה סובלת, כי היחידה שלא נהנית מכלום. לא, היא נהנית מהריח, נהנית מהדמיון. בסדר. אוקיי, זה חוג תיאטרון קהילתי שבו אנחנו נמצאים. את עצמי אני רואה ממול, ופה אני רואה רק את החלק האחורי של נורית. מישהו אחר צילם את זה. כן, זה מישהו אחר, כי אני מצולם שם גם כן. זהו. אבל זאת קהילה של התיאטרון שלנו, בהחלט קהילה. וככל שעובר הזמן, יותר נבנית. כן. וזה ערב קהילתי, אני חושב שזה ערב יום העצמאות, וזה אפי נצר שמנגן בפסנתר, פה אני נמצא אגב. זה ערב שהיה לקהילה של קריית מוצקין במקום המרכזי ליד העירייה, בכיכר העירייה. אז זה מי ששואל, אז הפעילות הזאת היא קהילתית, היא גם למען הקהילה וגם המקהלה היא גם קהילה. מקהלה היא קהילה, בהחלט. כן. עכשיו, מכיוון שעבדתי בעיריית עכו והיה לי קשר הדוק מאוד עם הערבים בעכו, אני כל שנה מוזמן לערב קהילתי, זה לא ערב, זה אחר הצהריים קהילתי בעיד אל פיטר ובעיד אל אדחא. זה השייח של עכו, אנחנו מיודדים ומתכתבים ונפגשים, ואני פה מאחוריו. יפה. אבל הקהילה היא לא של דובי, הקהילה היא שלהם שמזמינים אותו. ברור. בהחלט הם קהילה. עכשיו דבר שמוצא חן בעיניי זה הצילום הבא, ואחריו יהיה ההסבר. הרימו לי טלפון, לא הרימו לך טלפון. כתבו בוואטסאפ של הקיבוץ. מי יכול לעזור להוציא חתול ממנוע? דובי היה בפרדס חנה, והוא בא מפרדס חנה למשמרות כדי להציל את החתול. ובעיניי זה מאוד קהילתי. היינו צריכים לפרק, בהתחלה חשבנו שנצטרך לפרק את הגלגל, בסוף הוא פשוט נתקע, הוא לא יכול היה לצאת. החתול. החתול. ברור.
את החתול פה לא רואים בתמונה הזאת, ולא ראיתי תמונה אחרת שרואים אותו. איך הם ידעו לקרוא לך? לא, הם לא קראו לו, הם קראו הם בוואטסאפ כתבו הקהילתי. בוואטסאפ הקהילתי. בוואטסאפ הקהילתי. אה, דובי ראה. זה ממש קהילה. זה ממש קהילה, בדיוק. אז זה מה שהופיע אחר כך. שמחה לעדכן שלחדרם הלילית עוצרת נשימה, חולץ בשלום החתלתול. את לא מבינה כמה שעות הם היו שם. תודה ענקית לכל מי שעזר, עידן שמאי, ארז של שירה, נועם חרמוני, משפחת קילון, וכמובן דובי הנהדר, אבא של מיכל ריין ואבישי, הם כמוכם. איזה יופי. יפה מאוד, כל הכבוד. מאוד יפה. כן, זה סיפור. סיומת יפה ומעניינת ובהחלט מפרגנת לך. לא, אבל בהחלט זה קהילה. מישהו שואל מה זה קהילה? זה קהילה. כן, כן, כל זה האדם קהילה. שגם כשהם לא הכירו את דובי קודם, עכשיו הם כבר מכירים אותו. עכשיו כל הקיבוץ מכיר אותי כבר. עכשיו כל הקיבוץ, כל פעם שנפתח חתול, קוראים לו. אוקיי. זהו. זהו. חבר'ה, אני אראה אחרי זה את ההקלטה, כי אני חייב לנסוע לקריית מוצקין, אני עושה שני סע דברים. בזהירות דובי. אסע בזהירות. אז בערב יש לי להקה של אפי נצר, ולפני זה יש לי התנדבות בקהילה. אני עדיין קשור לאישה מטעם העירייה אני מביא לה ומחלק מזון לנזקקים. כן. דובי, אתה בא לקפה? את האישה הזו ראינו. יכול להיות שאני אספיק גם לבוא אלייך לקפה, אוקיי. תלוי כמה זמן ייקח את כל הסיפור. לא, אתה יכול אחרי המקהלה. זה המקהלה בתשע כן, בערב? אסתי לא מפחדת משעות כאלה. טוב, יאללה, אסתי מתי שנוח לך, ואם לא נוח זה גם בסדר. בסדר, וטוב שנורית מקליטה, כי אני רוצה לראות גם את השאר. אוקיי. אוקיי, תודה דובון. להתראות. ביי ביי. להתראות. עכשיו יש תוספות. אסתי בבקשה. סיפרתי לכם שהייתי בהרצליה, זה באותו מקום שצילמתי את העץ עם האורן המלפף. כן. אז כשנכנסנו למוזיאון היו פסלים מרשת באמצע הגינה, אבל יצאנו בדרך, ואמרת אני אצלם כשנצא, אבל כשיצאנו, יצאנו מדרך אחרת, אבל בכל זאת ראיתי באמצע אוסף הפרחים האלה גם רשתות שמחזיקות את הצמחים, אם אתם רואים. פה יש רשת. כן, וגם בצד שני. גם בצד השני. זה היה כל כך צבעוני. פה רשת. כן, לא התכוונתי לצלם את הרשתות, התכוונתי לצלם את הפרחים, אבל כבר יצא פתאום גם יצאו רשתות. יפה מאוד. לא בכוונה. גם הפרחים מהממים. כן. מה זה ציניות נראה לי. אני לא יודעת. פשוט מי שנמצא בהרצליה, אני ממליצה ללכת למוזיאון של אלי כהן, וגם למוזיאון בית אבי, זה ממש מעניין שם. אוקיי. תודה. זה פשוט בבית שתרם מישהו בבית אבי, על תולדות הרצליה, שתרם את הבית שהוא מאוד התעניין בצמחים וביצים וזה, ובגלל זה הכל מסביב פורח ועצים מעניינים. יפה. כן. מאוד יפה, כמו באביב. כן. עכשיו גם רשתות, שוב רשת של מאוורר, וזה יש לי חפץ קטן שהבאתי פעם מחול, אני לא זוכרת מאיפה, זה מצא חן בעיניי שגם בעצם כאילו רשת. כן, נורא יפה הכלי הזה, מה את שמה יש פה בתוכו? מבט תווית, תסתכלי. יש פה כן, כן, כן. מה וגם זה? קדימה, זה ראיתי מרפיה או קרמיקה? וגם החרסינות יוצרות רשת. נכון. נכון, וואלה. יפה. מאוד יפה. אוקיי, אז תודה אסתי, עכשיו עברנו לאוסי. בבקשה. כן. טוב, אתם רואים, רשת ביטחון. אין לנו ביטחון, אבל רשתות יש לנו הרבה, בעיקר בקבוצה שצילמנו. המון כן. רשתות. מקווים שיהיה גם, אני מקווה שיהיה גם רשת ביטחון מתישהו. כן. יפה, תודה. נקווה. מקווה. וזה גם?
זה קורי עכביש, יש כן. לשכנים שלנו מלונה, ושימו לב שהקורי עכביש תני לי את זה בשלושת קצת רבעי נורית. למעלה, רגע, אל תגדילי, למטה מראה אין לכם קורי את הקורי עכביש. עכביש. זה הקורי עכביש, כן. עכשיו, למטה אין, למה? כי במלונה הזאת גרה צבא, שצילמתי לכם פעם, גדולה, ענקית. אז היא אוכלת אותם? את אז העכברים? לא, היא עוברת, יוצאת ונכנסת אה, במלונה למטה, אז היא קרעה את החוטים, את הקורי אין פה עכביש. קהילה בין צבים אין פה, ממש לא בסדר. לא בסדר. אז זה המלונה של הצבא. מאוד יפה. מקסים. מה זה? זה פה זה קהילת ההפגנות, המוגנות. ההפגנות. מאוד קהילתי. כן, אז אפשר להגדיל קצת ולהראות אחת, אבל רואים שיש פה, הנה, זאת, לא, תראי את עוד פעם, זאת, יושבת שם אימא של נמרוד כהן החטוף, השריונר, עם שלט של תעודת הזהות שלו, שהוא וואו. בעצם משתחרר מהצבא לפני שבועיים, ועכשיו מסכן. הוא כאילו חייל בקבע. אה, אוי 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 אוי. נורא. אז זאת האימא שלו, ויקי כהן, שנלחמת כמו אריה. כן, נורא. כן, האמת, ופה למעלה, אז שוב זה גם הקהילה התומכת של כל המפגינים שאנחנו כל הזמן תומכים ועושים בשביל המשפחות, ולמטה התמונה, את, לא? פה זה את. אני, כן, כן. תגדילי, יחזירו, כן, את השלט הגדול. זהו, זה קהילת המפגינים, אוסי, כן, כן. כי אמרנו בפעם שעברה שגם המפגינים זו קהילה. כן, בהחלט. אפילו אם הם לא מכירים אחד את השני, בטח מכירה חלק. כבר מכירים, אנחנו כבר חברים, ואם קורה למישהו משהו כבר מצלצלים ותומכים, וזה ממש חיי קהילה שאנחנו כמו משפחה נהיינו. כן, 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 זה מאוד. כולם מכירים את כולם כבר. כן. זה, זה גם הצלע. זה גם, כן, לא. בהפגנות. אז גם הפגנה? לא, מה? הפגנה פה? לא, פה זה... לא, זה, יש שכונה שיש במרכזה גן ציבורי גדול מאוד, אה, והם נחשבים קהילה, וואו. ופה אתם רואים בתמונה יש פה למטה, הופעה. הם, הופעה. תזמורת רואים. האקדמיה ברחובות של מוזיקה, מנגנת לקהילה. זה ממש שכונה שהיא סגורה, זה אירוע קהילתי ממש. יפה מאוד. אוסי, כן. לפני שאני ממשיכה, אני חייב ללכת, פשוט התכוננתי, רציתי להציע לשולה עוד משהו. כן. או, וואו, תודה, תודה. טעים מאוד. שהוא כתב וואו. במו ידיו. אני כל שבוע כותב סברסים ומביא פה לכל ה... אני אז מתה. למה רק לשולה? לא, לא, לכולם, לכולם. לא, אבל שלולה רוצה, כל פעם שמישהו אוכל, היא רוצה גם כן. לא, סברסים ותאנים ומנגו, אלה יש פה הפירות מספיק שאני לכולם. אוהבת. יאללה, גם אני לא, אוהבת את כל אלה. יופי, להתראות. דובי. תודה, אוסי, דובי. אני אעביר לך, ממה שדובי העביר, אני אעביר גם לך. ביי ביי. כן, כן. באותה דרך. גם אני, גם לי, גם לי. טוב, גם לך, באותה דרך לכולם. אסתי, את גם רוצה? איזה שאלה? אסתי תקבל, דובי, את- תביא לה. טוב. תביא לה, דובי. דובי, שמע. את באמת תקבלי. איזה אז כיף. אני רוצה בקטע הזה משהו לשתף אתכם מצחיק.
אני לא יודעת, אבל פעם אולי צילמתי לכם את עץ המתנות, שכל פעם שהנכדות כן, מכרכום כן, באות, כן. כן, אז צילם. בהתחלה העץ הזה היו לו ממתקים, אחר כך סוכריות, היו בו, וגם אחר כך שמתי שם ארטיקים. בשבוע האחרון הם ביקשו, כיוון שהרבה זמן העץ הזה לא הביא כלום, כי הם היו בחו"ל, הם ביקשו, היא ביקשה בובה תינוקת, והשנייה ביקשה שאני אביא לה בובה ברבי. הם הגיעו, והעץ הביא להם אכן את הבובה הזו ואת הבובה הזו, שמחו ונהדר. הם ביקשו כבר גם הלאה עוד בקשות לעץ. למחרת מתקשרת אליי איילה, והיא אומרת לי, סבתא, ככה היא אומרת בטון חזק, שואלת אותה מה. אז יש לה בדודה שקוראים לה יערה, בדודה בת 3, והיא גם גרה בכרכום. אז היא אומרת, יערה ביקשה גם כן שהעץ יביא לה מתנה. אז אמרתי לה, את יודעת מה, הממתקים שהעץ מביא לך, תתני גם ליערה. לא, היא אמרה, יערה מבקשת מהעץ גם בובה. אז אמרתי לה, את יודעת, ליערה יש עוד סבתא, שתבקש מהסבתא, מהעץ של הסבתא, שהעץ יביא לה בובה. מה היא אומרת לי? אין כזו בובה, רק לך יש בובה, רק לך יש עץ כזה, אין כזה עץ. מקסים. סיפור נכון. מקסים. מה שנכון, נכון. סיפור מקסים. לא, באמת סיפור מקסים. רעיון העץ הוא שלך תגיד, בלעדי. תגידי, הם עברו דירה בכרכום? כי ראיתי בפייסבוק שהם עברו... נכון, הם עברו לקמון, בדיוק, השבוע הם עברו לקמון, כי יש שם בית ספר אנתרופוסופי בהרדוף, ובכרכום לא היה בתי ספר מה שמתאימים להם, אז הם עברו לקמון. או-אה. והם כן. הולכים להרדוף? זה מקום יפה. הם הלכו להרדוף? לא, הם הלכו לקמון, כי יש שם, יש גם שם בית ספר. יש שם הסעה להרדוף, ובהרדוף יש בית ספר אז הנכדים אנתרופוסופי. שלי למדו בהרדוף, כן? כן? יא, אבל השנה הקטנים בכיתה ז' כבר עברו לבית ספר רגיל, לא רצו להמשיך. יא, כן, מעניין. כן. כן. טוב, מה זה הצילום? יפה. מה זה המכוניות האלה? אז אוקיי, זה שלי. אם זה ייפסק, אז תחזרו, בסדר? אני כן. צריכה ב15:45 אז לגמור. בסדר, יש לנו מספיק. אז הנה, רגע, אני רק אקטין. בשבוע שעבר, באיזשהו יום, לא זוכרת, ירדתי מהבית לנסוע למיכלי, והאוטו שלי לא התניע. לא משנה, הסתדרנו, אבל קראתי לארגון ידידים, זוכרים את ארגון ידידים שפעם דיבר כן, כן, ארגון נהדר. אותה, והתניע לי את המכונית, וגם הביא את הבן שלו בן ה-17, ואת החברה של הבן, וככה הם גם לדעתי ארגון ידידים כנראה שהם קהילה, כל אלה שמתעסקים עם זה ביחד, וגם הם באו, וגם הייתה עוד מכונית שנתקעה ממש ליד הבית שלה, אז הם כבר באותה הזדמנות הניעו גם אותה, ומה שיפה זה שהוא קודם כל איש ממש מקסים, פה מקרקור, זה יצא ככה, שהוא לא הסכים בכלל לקבל מאיתנו, לא קפה ולא כסף ולא כלום, הוא אמר, אני בא להתנדב, אני רק בא לתת, לא לקבל, בסדר? וגם הוא הראה לבן שלו ולחברה של הבן שלו ערכים, יא, ובעיניי, איזה יופי, איזה בעיניי יופי. קהילה לשמה, זה פשוט מדהים. יפה מאוד. מה שהיה תחילה, מאוד יפה. אז לא חשבתי על זה בהתחלה, אז צילמתי אותו רק בסוף כשהוא בודק את המצבר, אם הוא בסדר או לא, אבל לא משנה, זה היה כן, יפה, מרחיב לב, ככה להתחיל את היום עם אנשים טובים, זה מרחיב לב. איזה יופי, כל הכבוד. נהדר. אנשים טובים כן, באמצע ויש הדרך. המון כאלה. כן, עכשיו, אני נותנת לכם דוגמה לעוד. אה, אה, בשבת האחרונה חגגנו, בוא נגיד חגיגה, אריה היה עוד שנה, כבר בן 41, היה צריך להיות. אז באה כל המשפחה שלו, כמובן, וזה המון אנשים, היו 40 איש בבית של מיכלי,
אז גם איפה שישנו, וגם זה היה יפה, בגלל שלא היה לכולם איפה לישון, אז מיכל שאלה בקיבוץ מי יכול לתת דירה, ובאמת חלק מהמשפחה גרה בבית של מישהו אחר שלא רוצה כסף, לא רוצה כלום, ואפילו שם מצעים נקיים, שזה אחלה קהילה. נכון. וגם כל השולחנות והכיסאות, אז יש מקום שם שנקרא המשאלה, או לא, יד שתיים, לא יודעת, פה בקיבוץ, שיש בו כיסאות ושולחנות ומה שרוצים, גם אפילו סכו"ם, מה שרוצים, לוקחים ומחזירים. זהו, ללא עלות, ללא כלום. זה מאוד יפה קהילתי, מאוד. מאוד מאוד קהילתי. נכון. אז כן. זה לא יכולנו לציין קודם, זה לא, זה הבעל של אחות של אריה, שהם דתיים מאוד, הם חרדים, אז בסוף השבת הם החזירו, הוא החזיר את זה, אז הוא הסכים שאני אצלם אותו. אז זה עוד משהו מאוד מאוד קהילתי ומרגש. כן. והדבר הנוסף, זה בית הכנסת, יש בקיבוץ הזה בית כנסת, למרות שזה קיבוץ חילוני לגמרי, זה אפילו כל כך חילוני, שאין לו קו עירוב. אתם יודעים מה זה קו עירוב? קו כן, עירוב מסביב קו שבת. ואז אפשר לטלטל דברים. אחרת אי אפשר לטלטל מה דברים, אפשר? לא הבנתי. להעביר דברים ממקום למקום. אחרת אי אפשר להעביר דברים, אפילו ספר, תפילה, אי אפשר להעביר ממקום למקום. כי אסור לטלטל, שטויות, לא חשוב. תעזבי, כן. לא, כל מיני דברים לא הגיוניים, אבל, אז אין קו עירוב בקיבוץ. אבל יש לו בית כנסת, והוא פתח את בית הכנסת למשפחה של אריה, והיה מאוד מאוד מרגש, שוב, לא יכולתי לצלם, חבל. אז צילמתי את הפנים של בית הכנסת, שהוא, כן, מבוזר לגמרי, ויש אפילו עזרת נשים, זה כל כך... איך בנו שם בית כנסת לקיבוץ כזה חילוני? לכבוד ההורים לא, של ה... זה, הם עושים פה את יום כיפור, ועושים פה בת מצוות, וכל זה, כן. אנחנו יהודים, זה לא קשור נכון, לדתיים או נכון, אבל לא זה דתיים. ממש בית כנסת יהודי לגמרי, יש נכון. פתיחה ויש סידור ויש נורא יפה, צריך. ממש. ובעיניי זה אבל מאוד יפה שמקבלים ככה, ולפעמים יש משפחות דתיות שמגיעות לקיבוץ, הן יכולות להיות פה. אחרת בחיים לא רואים היו. מה? לא תגמרי, אני אדבר אחרייך. לא, מה שאני אומרת זה שהם מכבדים קודם כל, כי אנחנו יהודים, נכון? ודבר נוסף, ככה מתאפשר, ש... כי זה קיבוץ בכל זאת, יש בעיר בתי כנסת, אבל זה ללכת איזה 2 קילומטר, אז ככה זה מאפשר שכולם יכולים להגיע, יופי. להתפלל, גם ביום כיפור, ואני חושבת שזה... מאוד בהרבה יפה. יישובים קטנים יש בית כנסת. אני יודעת שיש גם בשמשית ויש גם באלון הגליל. כן, אז זה... אבל מה שרואים בבית כנסת הזה, שאין הרבה מתפללים, כי למה זה בשבת? אני לא עזרת יכולתי הנשים, לצלם את זה בשבת. נורית, תסתכלי, עזרת הנשים מאחורי מחיצה 2 כיסאות. רגע, תקשיבי, קודם כל, זה באמת לא מגיעים אנשים, אבל זה לא משנה, זה היה שלי ושל אימא של אריה ושל אחות של אריה, אבל זה כן, לא משנה זה, לא יכולתי לצלם, לצערי הרב, ממש בא לי לצלם, כי זה היה נורא כן. יפה, וגם יש בה, לא, כי זה באמת בסך הכל מחיצה שכאילו עזרת נשים. לא, עזרת נשים בהחלט יכולה להיות מחיצה,